אז על פתיחת חבילה של חוברת צביעה בשם קרומו קלאב, זה רק $8 המנוי, ומה שמיוחד שזה בא בחבילה קטנה וחמודה, ונהדר לסחוב את זה בתיק, למי שמכור לדברים האלה כמוני, יהיה לו נהדר. אז בא אליי כרטיס ביקור של קרומו קלאב, ככה קוראים לזה, וככה זה מאחורה, נשים את זה בצד. אז זה חודש ג'ון, כמו שאתם רואים, לקיץ. בוא נראה את היצירה הראשונה שלהם. הנה, זה היצירה הראשונה, ונדפדף ונראה לכם את היצירות האחרות. יש כנראה גם צירות גיאומטריות נחמדות, מי שאוהב את הסגנון הזה. אז הבנתי שזה כל מיני סגנונות, זה לא כאילו על נושא אחד ספציפי. אוקיי, זה נראה מגניב. יש גם עיצוב כזה. ועיצוב יותר של מצויר, נראה מה כתוב פה? מרין דודל. יש טוקי, וואו, זה מהמם, זה בינתיים אהוב עליי. אני אוהבת חוברות צביעה של חיות, ראיתי של חתולים, אמרתי אני חייבת. אוקיי, זה קצת פחות אהבתי, כי אני לא אוהבת את הקווים האהבים האלה, וקצת ההדפס יצא לא משהו אני חושבת. בוא נראה את הבא. אוקיי, זה נראה יפה, סגנון בהשראת מקסיקני, קקטוסים וגיטרות וכובעים. יש לי פה כזה עיצוב, גם זה קצת פחות אהבתי. אולי אם היה להם כנפיים ויופיות, אולי הייתי אוהבת את זה יותר. וזהו, זה כל הסושיאל המדיה שלהם, מי שרוצה להירשם עליהם, כי אני אומרת את זה בגלל שיש להם גם כל מיני הגרלות והנחות, ומי שרוצה הנחה לדבר הזה, אז כדאי להם להירשם. אולי יקרה איזה הגרלה באחד מהסושיאל מדיה שלהם, אז זה יהיה נחמד. אז אני אבחר אחד מהעיצובים ואני אצבע איזה מהם, אני לא יודעת. אני אצבע באקראי. ואני משתמשת הפעם בטושים של פיילוט, והטושים האלה מיוחדים, אפשר גם למחוק אותם מהצד השני. לא, מהפקק, יותר נכון. אז בואו נתחיל. חברים, אז סיימתי לצבוע את הטוקי שלי, צבעתי אותו בצבעים צבעוניים, כל מה שהיה לי פה חוץ מהשחור, ובעקרון השתמשתי בכולם חוץ מהשחור, והיה ממש כיף. הספר הזה אני הולכת לגמור אותו תוך שבוע, נראה לי כל יום אני אצבע משהו אחר ברכבת, וזה אחלה מנוי למי שאוהב חוברות צביעה, לשים את הספרון הזה בתיק וכמה צבעים, אפילו צריך המון, 3 צבעים מספיק, ולצייר איפה שאתם נמצאים, או בטיול, או ברכבת, או במטוס, אפילו בבית, אם אתם נהנים ככה מול הטלוויזיה לשבת ולצבוע. אחלה מנוי, אני אשים את הקישור בתיבת המידע, אני ממש שמחה שהם שלחו לי את הספרון הזה לביקורת, אני ממש ממליצה לאנשים, מי שרוצה להירגע, ואחרי יום לחוץ, זה אחלה דבר לגרום לעצמך להירגע ולשבת בשקט, סוג של תרפיה. וזהו, תודה רבה שצפיתם, כל הקשרים בתיבת המידע, אם זה פייסבוק, סנאפצ'אט ואינסטגרם, וזהו, תהנה! פתיחת חבילה של ליפ מונתלי, אז הם יצרו איתי קשר, שאלו אם אני רוצה לעשות סרטונים עליהם, אמרתי כן, למה לא? אז קיבלתי את חודש מאי, ויש גם 55% הנחה על החבילה.